פגז בתוך הבית. שאלה ראשונה שעולה לך, האם יש שם בני ערובה? עשינו את כלל הפעולות. הטנקים כאן, הטנקים כאן, הטנקים לידינו, הטנקים בתוך היישוב. אני מגיע בעצמי לבנייני, עובד איתת אלוף ברק חירם, והדבר הראשון שאני דורש ממני, לראות פגז בתוך הבית. שאלה ראשונה שעולה לך, האם יש שם בני ערובה? עשינו את כלל הפעולות. הטנקים כאן, הטנקים כאן, הטנקים לידינו, הטנקים בתוך היישוב. אני מגיע בעצמי לבנייני, עובד איתת אלוף ברק חירם, והדבר הראשון שאני דורש ממני, לראות פגז בתוך הבית. שאלה ראשונה שעולה לך, האם יש שם בני ערובה? עשינו את כלל הפעולות. הטנקים כאן, הטנקים כאן, הטנקים לידינו, הטנקים בתוך היישוב. אני מגיע בעצמי לבנייני, עובד איתת אלוף ברק חירם, והדבר הראשון שאני דורש ממני, לראות פגז בתוך הבית. שאלה ראשונה שעולה לך, האם יש שם בני ערובה? עשינו את כלל פגז בתוך הבית. שאלה ראשונה שעולה לך, האם יש שם בני ערובה? עשינו את כלל הפעולות. הטנקים כאן, הטנקים כאן,